התכנסנו לדבר על התחלת עסק, חזקה ומתגמלת, על הערכות החדשות ועל האופציות שיש לנו. אז ככה, develop, trust, grow, אנחנו לאט לאט נתחבר לדברים האלה, איך אנחנו מייצרים תוכנית עסקית, שימור, מקבלים גם תמריצים וגם עמלות והחזרים, הנחות, איך יש לנו בעצם את כל הדרכים, לקוח, לקוח מועדף, בעל עסק, מה יש לנו להציע לאנשים. אז אנחנו משתפים את הסיפור האישי שלנו, אנחנו כל הזמן בסאנריידר מדברים על שיתופים, אם זה על המוצרים, אם זה על התוכנית עסקית, להציג את האמינות של העסק, 40 ומשהו, 42, 43 שנה בעולם, 30 ומשהו שנה בישראל, הסבירו כיצד מרוויחים כסף, זה התוכנית העסקית, אנחנו לא צריכים לדעת את כל האינפורמציה וכל המושגים ואת כל הבונוסים בעל פה. יש את הכל כתוב, יש אלון של התוכנית העסקית, ואנחנו כן צריכים לדעת את הבסיס. אני כל הזמן אחזור ויגיד בכל ההדרכות שלי, אני לא מאמינה במקומות שאומרים בוא לא צריך לעשות כלום, או בוא מרוויחים המון המון כסף. אני כן מאמינה במקצועיות, אני כן מאמינה בידע, בלמידה, בהתנסות, אבל זה לא אומר שאני צריכה היום לדעת את כל מה שדרור מקדימון יודע. לעולם לא יהיה לי את הידע שלו על המוצרים, על הרכיבים, על הרפואה, וזה בסדר גמור, אני לא צריכה לדעת. אני יודעת מה המוצרים האלה עושים בשבילי, אני יודעת את הבסיס, אני מתנסה בהם, וזה מה שחשוב. הסבירו כיצד להצטרף, אנחנו כבר נדבר על זה. אז איך בכלל מגיעים למועמדים פוטנציאליים, וגם למה אני צריכה להגיע למועמדים? אז התוכנית והדרך זה כל הזמן להגיע לעוד אנשים, להגיע לעוד אנשים שישמעו על המוצרים שלנו ועל העסק שלנו. חלק יבחרו להיות לקוחות ורק לרכוש מוצרים, חלק דרך החוויה של המוצר ירצו להפך ללקוחות מועדפים או אפילו לבעלי עסק. וחלק ישירות יבינו את הפוטנציאל העסקי וירצו להיות בעלי עסקים. אין נכון ולא נכון. הדבר היחיד שכולנו חייבים לעשות, שהוא תמיד נכון, זה לבנות תוכנית עסקית. מה זה אומר? זה לא צריך להיות היום תוכנית עסקית שאני מגישה באיזה חברה גדולה או לבנק, זה תוכנית עסקית שלי עם עצמי או עם החונך שלי, של איך אני מתחילה ומה אני עושה. החיים שואבים אותנו. אם היום אנחנו מתחילים בסאנריידר כהכנסה נוספת ויש לנו עוד עיסוק עיקרי, עד שבהמשך סאנריידר תהיה בעצם העיסוק העיקרי שלנו, אז בין הילדים או נכדים או משפחה, בית, כל היום יום, עבודה נוספת, אנחנו מאוד מהר נשאבים לדברים, וגם מה שתכננו לעשות לא תמיד קורה. אז אם אין לנו משהו כתוב, מוסדר של כל יום אני עושה שעה, כל פעמיים בשבוע אני עושה זמן מסוים, איקס זמן על דברים של סאנריידר. פעמיים בשבוע אני עושה דברים ברשתות החברתיות, ועוד פעמיים בשבוע אני עושה איקס זמן פנייה לאנשים או טלפונים או מכרים או רשימים. שוב, אין פה נכון או נכון, וכל אחד בדרך שלו. אני אישית לא מתחברת לטלפון, ויותר קשה לי לעשות שיחות, ומאוד מתחברת לפייס טו פייס, בפנים, יותר קל לי לפנות לאנשים במקומות וזה. זו הדרך שאני אלך בה, זאת תהיה הדרך העיקרית, אפשר גם וגם, אבל אני יודע שהדרך העיקרית. מישהו אחר, השימוש ברשתות החברתיות טוב בזה, עושה לו את זה, יודע איך, אוהב, ופחות אוהב לדבר עם אנשים או לפנות, אז הוא ישתמש יותר ברשתות החברתיות. שוב, זה לא אחד במקום השני, והכי נכון זה גם וגם, אבל לכל אחד יש את הדרך שלו, ואנחנו לא נשנה אף אחד, וגם שאני אעבוד ממה שנכון לי ונעים לי, אני אצליח לעבוד יותר טוב ולעשות את הדברים. לשתף אנשים בצורה שיותר נוחה לי, אם זה פייס טו פייס, פנים אל פנים, ולא בזום או בטלפון. אז איך בכלל מגיעים למועמדים פוטנציאליים, רשימות, פנייה לאנשים, משפחה, חברים, שכנים, הספר, ספרית, ציפורניים, אנשים ברחוב, בסופר, בחדר, בכל מקום, פנייה לאנשים, ולפעמים זה אפילו לא פנייה, זה מספיק שאנחנו הולכים עם מוצר. אני הולכת והשותה בקבוק סאנריידר ושואלים אותי מה זה הבקבוק הזה, מאיפה הוא, אני שמה קצת מהשמן כי מאוד כואב לי הראש, ושוב, השמן לא מיועד לכאב ראש, אבל אני אישית עושה את זה, או שמה קצת מורחת, ואנשים שואלים אותי מה זה הריח הזה, או מה זה המוצר הזה, ובעצם אני רק משתפת ומשתפת, וככה אני מגיעה לאנשים, לפעמים אפילו
בלי שאני פניתי. פנייה לאנשים, שימוש ברשתות החברתיות, לא תמיד צריך אפילו לפנות, זה להגיב, להיות בקבוצות, להיות בתחומי עניין שמחוברים אלינו ולסאנרייד, אלינו אישית, אני ליטל ולסאנריידר, נטוורקינג, קבוצות ועוד הרבה דרכים נוספות. 3 דרכים להצטרף לסאנריידר. אפשר להצטרף לסאנריידר, תכף גם יש שקופית, כלקוח, לקוח מועדף ובעל עסק. בעצם להסביר לאנשים מה העלויות, למה הם מתחייבים, ומה נדרש כדי להצטרף, מי מתאים להיות בעל עסק, מי מתאים ללקוח מועדף, למי אנחנו מציעים. אז בעצם לקוח כל אחד, המוצרים שלנו מתאימים לכולם, ואפשר להציע לכולם ולשתף את כולם, או שוב, כמו שאמרתי, גם ללכת עם מוצרים ואנשים לבד יראו אותם. לקוח קמעונאי לא חייב להירשם עם תעודת זהות, לא מתחייב לשום דבר, פשוט מגיע, רוכש, ברגע שהוא רוכש או פה טלפוני אצל הבנות, באתר, הוא נרשם אצלנו במערכת, היא כבר מזהה את הנתונים, חובה אימייל בשביל להירשם באתר, והמערכת בפעם הבאה שהוא ייכנס וישים את המייל, תזהה אותו, הוא כבר קיים, והוא יהיה בעצם תחת החונך שהוא יצטרף. לקוח מועדף, כן כבר צריך למלא טופס, הלקוח מועדף נרשם ונהנה מהנחה תמידית קבועה, הנרשמים ב-70 שקלים, זה העלות ללקוח מועדף, טופס הרשמה 70 שקלים, ונהנים מהנחה קבועה של 5% מהמחיר הקמעונאי, ברכישה מעל 200 PV, הלקוח מועדף עצמו לא מבין בנקודות, זה משהו כמו 1,100 שקל, ברכישה של 1,100 שקל, נהנים מהנחה של 10% מהמחיר הקמעונאי. בהמשך יהיה גם משלוח חינם ועוד הטבות שהיו בעבר, בהמשך אנחנו נדון בהם, כרגע אלה הנחות, ונהנים מתוכנית התמריצים המיוחדת שהיא ללקוחות מועדפים לבעל עסק, בהמשך אנחנו נגיע לתוכנית תמריצים, גם עליה אני אסביר. בעל עסק עצמאי, מצטרפים עם אחת מהערכות, יש את הערכה הבסיסית של 228 שקלים, ויש את הערכות שתכף נראה, ומקבלים קבוע, לא משנה אם הזמנתי מוצר אחד או 30, 15% הנחה מהמחיר הקמעונאי, החזרים, עמלות, הטבות, אנחנו בעצם מצרפים אנשים ומקבלים החזר גם מהאנשים, ואנשים מצרפים אנשים וגם מהם, זה הכל לפי הדרגות שלנו ולפי הבונוסים שאנחנו מגיעים אליהם ולפי כמות הניקוד, אנחנו תכף ניגע ככה בקטנה, יש לנו ניקוד אישי וניקוד קבוצתי, ואני אנסה להסביר כמה שיותר. אז מי הוא בעצם בעל עסק עצמאי? אנשים שמחפשים, לקוח אמרנו מתאים לכולם. לקוח מועדף, הייתי מציעה וממליצה, אבל שוב, כל אחד מה שנכון לו, לאנשים שרוכשים הרבה, ואז אני מציעה להם הטבה להיות לקוחות מועדפים, למישהו שמאוד מתעקש על הנחה או על המחירים, אני אומרת לו, אתה יודע מה, בוא תהיה לקוח מועדף ותקבל הנחות. ללקוחות קבועים, לא לכל אחד שרוצה עכשיו לקנות מוצר, אנחנו גם צריכים גם וגם וגם, אנחנו צריכים לקוחות ולקוחות מועדפים ובעלי עסק, כי גם אמרתי את ה-PV וה-DV. ה-PV זה הניקוד האישי שלנו, והניקוד האישי שלנו מורכב ממה שאנחנו רוכשים אישית, ומהלקוחות ולקוחות מועדפים. אז גם אנחנו צריכים בשביל הניקוד את הלקוחות ולקוחות מועדפים, בשביל שלא נקנה בעצם הכל אישית, למרות ששוב, אנחנו מחליפים סופר, תכף ניכנס לזה, ואנחנו מגיעים גם ככה לרכישות, אבל בשביל שנוכל להרכיב את ה-PV מלקוחות, לקוחות מועדפים בעצמנו, אז אנחנו צריכים, וגם אני לא חושבת שצריך לתת לכל אחד הנחה, אני חושבת שזה כסף שאתם עובדים בשבילו. לא משנה אם עשינו את זה בדרך כיפית וכלילה, ואם שיתפנו או הלכנו עם מוצר והם פנו אלינו, אבל כמו בכל עסק, יש רווחים ואנחנו לא עובדים בחינם ואנחנו צריכים לקבל, ולכן ההחזר הזה של אם קנה לקוח, יש הפרש קמעונאי לסיטונאי, ההפרש בין המחיר לקוח למחיר שלי כבעלת עסק, זה ה-15%, ובעצם ה-15% הולכים אליי אוטומטית. מכרתי עכשיו ללקוח, אני מקבלת אוטומטית ההחזר. אם הלקוח נרשם כלקוח מועדף, ואם יש לי מישהו כלקוח מועדף, אם הוא קיבל 5% הנחה, נשאר לי בעצם עוד 10%. אם הוא קיבל 10, אז נשאר לי עוד 5%. יש פה בעצם הפרשים. כמה שהוא קיבל הנחה, אני מקבלת את ההפרש,
ששוב, המקסימלי זה ה-15. אז מי הוא בעל עסק עצמאי? אז הסברנו לקוח מועדף בעל עסק, למה אנחנו לא נותנים לכולם את ההנחה? כי אנחנו צריכים גם לקוחות מועדפים וגם בעלי עסק, ואנחנו גם מתוגמלים מזה. אז בעל עסק עצמאי זה מי שמחפש הזדמנות להרוויח הכנסה נוספת או עיקרית, היה רוצה להחליף עבודה, הורה שמעוניין לעבוד מהבית, משרה חלקית, רוצה להיות בריא יותר, רוצה יותר זמן לעצמו, יש לו רשת רחבה של קשרים, מתעניין במה שאתה עושה, מעוניין בצמיחה אישית, אוהב את מוצרי סאנריידר או בריאות ורווחה אישית. וגם פה, הרשימה היא לא הרשימה המלאה של כולם, זאת אומרת, זה יכול להיות עוד המון דברים שבכלל, אבל זה דוגמאות למי הוא בעל עסק עצמאי, ולמי אנחנו יכולים להציע, לפנות. ועכשיו אנחנו עוברים לערכות. אז דיברנו על מי הוא לקוח מועדף בעל עסק, ולבעל עסק יש לנו בעצם 5 ערכות. ערכת הצטרפות בסיסית שלא מופיעה פה, שעולה 228 שקלים, לערכה הזו אין נקודות ואין החזר קמעונאי, ובעצם מי שרוצה להצטרף עם ערכה בסיסית, רוכש אותה, מקבל, אתם רואים פה, רשום באפור למטה, כולל ערכת הצטרפות, זו ערכה בעצם 228 שקלים, תיק מסמכים, עט סאנריידר, חומרים שיווקיים, 2 שקיות פורצ'ל, ומשלוח חינם. זה מה שמקבלים בערכה הבסיסית. בערכות שעכשיו אני מראה לכם, ערכה 2, ערכה 3, ערכה 4 וערכה 5, בעצם מקבלים, יש את המוצרים, ומקבלים בערכה 1 בקבוק גדול אדום מתנה, בערכה 2 בקבוק ירוק קטן מתנה, ובכל הערכות מקבלים את הערכת הצטרפות, את התיק מסמכים ואת סאנריידר, חומרים שיווקיים ושתי שקיות פורצ'ל במתנה, וכמובן גם משלוח חינם. אז כל הדברים האלה בעצם ניתנים בערכה, כאשר בערכה אנחנו מקבלים, גם אם אנחנו מצרפים, אני עכשיו ליטל, בעלת עסק חדשה, רכשתי ערכה, מי שצירף אותי מקבל בונוס של 100 שקלים. גם אני בהמשך אצרף אנשים, שזה השכפול, זה מה שאנחנו מלמדים וזה מה שאנחנו עושים, ולכן יש את הערכות האלה. גם אני, שעכשיו קיבלו את הבונוס עבורי, בהמשך כשאני אצרף יקבל את הבונוס עבור המצורפים שלי. אז תכף אני אראה לכם את כל הבונוסים, אתם יכולים פה להסתכל על רשימת המוצרים, אני לא אתחיל להקריא אותה, אבל יש לנו בעצם לבחירה ערכה 2, ערכה 3, ערכה 4, שהיא יותר ככה סבון נוזלי, מרכך, תחליף, קרם עיניים וג'ל רפלני, שהיא ככה יותר ערכת טיפוח, וערכה 5. אלה, ופה שימו לב, השמן סנבריז הוא בודד, זה מפורק ל3 יחידות של בודדים, ואם תסתכלו בדרך כלל לא ניתן לקנות בודדים, וגם אם אנחנו נותנים לקנות שמן בודד זה ללא ניקוד, אז בעצם פה חלק מהתגמול הנוסף, חלק מההטבה, זה 30 נקודות שניתנות על מנת להגיע ל200 נקודות, והנקודות האלה ניתנות במתנה. אז 30 נקודות על שמן סנבריז בודד, על 3 יחידות, ויש פה 206 נקודות בערכות. למה אנחנו צריכים 200 נקודות? אפילו להגיע ל-250, תכף נגיע גם לזה. אז אני רוצה ככה להסביר ולתת ממש, יש פה תרשים, דוגמה. היום בעלת עסק חדשה, בעל עסק, אני אקח את עצמי כדוגמה, אני ליטל, אני בעלת עסק חדשה, וצירפתי 2 מצורפים שרכשו ערכות. או ערכה 2, או 3, או 4, או 5, לא ערכת הצטרפות הבסיסית, כי אין עליה ניקוד והחזר, אנחנו מדברים על 4 הערכות האחרות. ברגע שצירפתי בעל עסק חדש עם ערכה, קודם כל קיבלתי את התגמול הקמעונאי, בין 150 ל-170, יש שם פשוט מספרים שונים בערכות, אז החזר שונה, פה זה 150 ופה זה 165. שמתי ממוצע, אז יש לנו בעצם תגמול קמעונאי, בונוס של 100 שקלים על הערכה, ויש לנו זינוק מהיר שמותנה ב-250 PV. תזכרו רגע, בשביל שאני לא אקפוץ מדבר לדבר, את הזינוק המהיר, תכף נגיע אליו, יש שקופית ואני אסביר על הזינוק המהיר, אבל תזכרו פה, זה לבעל, שוב התרשים הזה, הוא לבעל עסק חדש, כי ה-180 זינוק מהיר שמותנה ב-250 PV, של מי ה-250 PV? של בעל עסק חדש 1, ושל בעל עסק חדש 2.
ברגע שלהם יהיה חוץ מהערכה שהיא 200 או 200, פה יש 206, 211, 204, 205, אם ירכשו עוד מוצרים או יצרפו לקוחות שרכשו מוצרים חוץ מהערכה ויגיעו ל-250, אז בעל עסק או ליטל, עכשיו אני למעלה אמרנו בעלת העסק שצרפה, תקבל 180 שקל זינוק מהיר. גם הזינוק מהיר הזה זה משהו שגם בעלי העסק החדשים מקבלים. שוב, תכף ניכנס שלא יהיה בלגן ומבולבל לזינוק המהיר. אז יש לנו פה 100 שקלים בונוס על הערכה, 150 עד 170 תגמול קמעונאי, 180 זינוק מהיר שמותנה ב-250, יש לנו 430 שקלים על כל בעל עסק חדש. זה 860 שקלים על שני המצורפים, פלוס 100 בונוס אם צירפתי שני בעלי עסק חדשים באותו חודש. אם אני מצרפת שני בעלי עסק חדשים באותו חודש עם ערכות, אני מקבלת עוד 100 שקל בונוס, אז אנחנו כבר על 960 שקלים. למה רשום לנו פה 1200? כי אין פה את הבונוס של ה-PV. בונוס PV, בונוס DV. PV, אמרתי ואני אגיד שוב, אני יודעת שיש פה הרבה מושגים, אני משתדלת לא לבלבל, אבל PV זה הניקוד האישי שלי, הבעלת עסק למעלה שאתם רואים עם 1200 שקלים, זה הניקוד שלי ושל הלקוחות והלקוחות מועדפים שלי. DV זה הניקוד הארגוני, זה הניקוד של הקבוצה של הבעלי עסק שלי. בעל עסק חדש 1, בעל עסק חדש 2, אם היו פה עוד 3, 4, 5, אם מתחת לבעל עסק חדש יהיה את בעל עסק 2, 3, 4 שמתחתיו, לא משנה אם זה ברוחב או למטה בעומק, בכל מקרה כל מי שהוא בעל עסק וכל מי שמתחתיו הם ב-DV שלי. אז אני עכשיו מקבלת על בעל עסק חדש ועל 1 ו-2, DV, אני מקבלת כ10%. אם אני, שוב, זה תלוי דרגה ותלוי ניקוד, אבל אני עכשיו, לפי מה שאני בניתי פה, אני מגיעה ל10% החזר. ברגע שאני מגיעה ל10%, אז יש לנו שתי ערכות. אמרנו, יש לנו 250 שקל עם הזינוק מהיר, יש לנו פעמיים 250 שקלים, זה 500, 500 כפול בערך 5 שקלים, זה בשביל להמיר את זה, 500 כפול 5, להמיר את זה לשקלים, זה 2,500 שקל, כפול 10% זה 250. אז היינו על 960, עכשיו יש לנו עוד 250, זה הבונוס שיהיה לבעל עסק, החונך, שקיבל שרשום למעלה 1,200 שקלים. גם לבעל עסק חדש 1 ובעל עסק חדש 2 שרכשו מוצרים, יהיה בונוס, אבל שוב זה תלוי כמה. בשביל לקבל על ה-PV צריך לרכוש מעל 500 PV. בשביל לקבל על ה-DV, על מה שיהיה להם מצורפים בעל עסק מתחת, צריך רק 200 נקודות אישיות, אבל אני לא אכנס כרגע לעומק של זה. אנחנו עכשיו מדברים עליי, בעל עסק שמצרף בעלי עסק. זה הרעיון, להבין עם הערכות ולעשות לזה שכפול. אני תכף אראה לכם עוד שקופית, אבל לפני זה, זו שקופית שאני לקחתי ממצגת של בוב וקרייג, שני אפליינים, שני לידרים מאוד בכירים בארצות הברית, שעשו מצגת, אני לא יודעת אפילו ממתי, אבל שלחו לי איזה מצגת שעשו, והם מדברים על השכפול, הם מדברים בדיוק על מה שאני עשיתי, זה ממש שתים לי לשקופיות שלי ולמה שאני עשיתי, הם מדברים על השכפול, אני היום, אני עושה 250 נקודות אישיות, שזה מה שדיברנו, 250 PV שלי, אז תסתכלו בשורה הראשונה, יהיו 250, total people 1, 250, בן אדם אחד. צירפתי, חנכתי 4 אנשים שרכשו ב-250, יש לי כבר 1,000 נקודות, ששוב אנחנו מכפילים את זה ב5 להגיע לשקלים, בסדר? אז יש לי 4 אנשים שרכשו 250,000 נקודות. עכשיו 4 אנשים האלה משכפלים ועושים את אותו דבר. אז כל אחד מהם, אם זה מספר 1 או מספר 3, כל אחד מהם מצרף 4. אז כבר יש לנו 4 שמצרפים 4, זה 16 כפול 250, זה 4,000, שזה 4,000 כפול 5, זה כבר 20,000 שקלים. וככה 16 ספונסר, 16 שמצרפים 4, יש לנו 64, כפול 250, 16,000, וגדל וגדל,
וזה בעצם הכוח של השכפול שאין אותו בעסק רגיל, עסק קונבנציונלי, שאני עכשיו שכירה בסאנריידר, יושבת פה, כרגע עושה את המצגת, אין לי אפשרות לשכפל את הזמן שלי, לשכפל את האנשים, לעשות דברים נוספים. מה שאני יכולה לעשות עם שתי הידיים שלי לבד, זה מה שאני יכולה לעשות וזה הזמן שאני יכולה לתת. ובעצם פה, בשיטה הזו, גם שאתם עכשיו איתי על הזום ומקשיבים לשיחה, העסק שלכם יכול להמשיך לעבוד בשבילכם. הלקוחות שלכם ממשיכים לרכוש ואתם יכולים לשבת פה ותוך כדי לראות באתר את הניקוד עולה, את המחירות משתנות. הלקוחות, המפיצים שלכם ממשיכים לעבוד, מישהו עכשיו בחול ומצרף מישהו בינלאומי, הרשת שלכם גדלה ובעצם זה הכוח של השכפול. אז אני חוזרת שקופית אחת אחורה, שהדבר הזה יהיה ככה עם עוד דוגמה ועוד יותר יושב, עוד יותר ברור, ועכשיו אני לוקחת בעל עסק ותיק. אמרנו שאנחנו נחזור מסודר לזינוק מהיר. בעל עסק ותיק לא מקבל את ה-180 שקלים שפה אתם רואים, זינוק מהיר על מצורפים, שרכשו ב-250, אז לבעל עסק ותיק אין את זה, אבל יש לו זינוק מהיר על דרגות. שזה אומר שלא משנה כמה אני ותיקה, אם היום אני מצרפת מישהו שבתוך חודש ראשון פלוס חודש הצטרפות עולה לדרגת סטאר פריים, אני מקבלת 180 שקלים. אם הוא עולה לדרגה סטאר אלית, אני מקבלת 350 שקלים. תכף נראה את זה מסודר, אבל זה ככה להבין את השקופית הזאת. אז בעלת עסק ותיקה, בעלת עסק A, צירפה שני בעלי עסק, א' וב', אז יש לה 100 שקלים בונוס על הערכה, גם של א' גם של ב', יש לה 100 שקלים בונוס נוסף על צירוף של שני בעלי עסק שרכשו ערכה, זה כבר 300 שקלים. לקחתי ממש מישהו אמיתי, בעלת עסק, בעל עסק A שאנחנו רואים למעלה, זה מישהו אמיתי, שבעל עסק חדש א' שלו באמת רכש ב1,000 נקודות קבוצתיות, 500 נקודות אישיות, יש גם זינוק מהיר על העלייה של א' לסטאר פריים, אז זה 180 שקלים זינוק מהיר על סטאר פריים, וגם בעל עסק חדש א' בעצמו קיבל 180 שקלים על זינוק מהיר לסטאר פריים, ובונוסים נוספים גם על ה-PV וגם על ה-DV, זאת אומרת יש פה ווין ווין, גם החונך, המעניק חסות מקבל, וגם בעל העסק החדש מקבל. ואז בעל העסק החדש שרק התחיל וכבר מקבל 180 זינוק מהיר, נגיד 150 שקל על PV, 200 שקלים על ה-DV, או להפך ביניהם, לא משנה, כל מיני בונוסים, ורואה, רק רכשתי ערכה, צירפתי אנשים, קצת לקוחות, או צירפתי אפילו מישהו אחד, יש לי כבר 500 שקל, 300 שקל, 700 שקל, כן אנחנו רואים את הכסף, את התוצאות של הפעולות, ובעצם ברגע שאנחנו משכפלים, אז גם אנחנו, בעל עסק חדש א', יהיה כמו A, יהיו לו שני מצורפים, הוא יראה בדיוק את אותו תגמול פה של 1,362 שקלים. איך הגעתי ל-1,362? בונוס קימונאי, גם על א', גם על ב', על שתי הערכות, זה ערכות אמיתיות, אחד קנה את ערכה 5, אחד קנה, אני לא זוכרת, נראה לי ערכה 2, אז יש לנו בונוס קימונאי של 307 ו-72 אגורות. יש לנו בונוס DV, אמרתי לכם DV, זה בעלי העסק שמתחתיי, כל בעלי העסק שמתחתיי, אז יש לנו פה את שני הבעלי העסק האלה, לקחתי באמת כמה היה להם ב-DV, ויצא 574.5, לבעל עסק חדש ב' היה פחות נקודות, לאלף היה יותר. בונוס זינוק מהיר על א' שעלתה לסטאר פריים, זה 180 שקלים. בונוס על הערכות 300 שקלים, זה ה-100, 100 ועוד 100 על שני מצורפים. 1,362 שקלים על שני מצורפים עם ערכות ששוב התחילו לעבוד. זה יכול להיות 1,000, זה יכול להיות 1,200, זה יכול להיות 1,500, זה יכול להיות גם יותר, וזה מה שאתם רואים פה בשקופית, וזה מישהו אמיתי, לקחתי מישהו אמיתי מהחודש שעשה את זה. אז אני רוצה ככה להיכנס, עברנו על זה, מקווה שזה ברור. יש לנו מענק מחירות קמעונאיות. מענק מחירות קמעונאיות זה ההפרש שדיברנו בין סיטונאי לקמעונאי, מהמחיר לקוח למחיר בעל עסק, או מהמחיר לקוח מועדף למחיר בעל עסק. זה מענק מחירות קמעונאיות, וזה משולם לנו בכל שבוע, לא משנה באיזה דרגה אנחנו, כמה נקודות הכנסנו, אין התניה.
אנחנו בכל מקרה מקבלים כל שבוע, זה נכנס ישירות למערכת בסטארריידר, מענק מכירות קמעונאיות. יש לנו מענק זינוק מהיר, אנחנו תכף ניכנס לזינוק מהיר ונסביר אותו. יש לנו מענק קידום לסטאר עילית, שזה בתוך הזינוק המהיר. יש לנו מענק יוני-לבל, שזה מענק של הבעלי עסק, מה שהסברתי לכם, ה-DV, אנחנו מתוגמלים לפי רמות, לפי דרגות, על הבעלי עסק שצירפנו ברמות מתחתנו, רמה ראשונה, רמה שנייה, ועד אינסוף ככל שהדרגה שלנו עולה. ויש מענק שחתר פה, מענק PV, שזה המענק על ה-PV שלנו, על הניקוד האישי. זה הולך לפי טבלה, מ-0 עד 499 PV, אנחנו לא מקבלים תגמול, מ-500 עד 1999 נקודות, אנחנו מקבלים תגמול של 5%, מ-2000 עד 4999 נקודות, אנחנו מקבלים תגמול של 10%, ומ-5,000, אנחנו מקבלים מ-5,000 נקודות ומעלה, אנחנו מקבלים תגמול של 15%. זה תגמול PV. אז יש לנו PV, DV, יוני-לבל, זינוק מהיר, קמעונאי, ויש לנו עוד הרבה בונוסים, בונוס טורבו למנהיגים, יש לנו בונוס מענק תואם, ועוד כל מיני בונוסים שאנחנו לא ניכנס אליהם בשלב הזה. אז בעצם 4 מענקים ראשונים שאנחנו נכנסים אליהם, ואני רוצה להסביר רגע על תוכנית הזינוק מהיר. שימו לב, הטבלה פה חתוכה לשני חלקים. החלק הירוק התקדמו בדרגה בפעם הראשונה והרוויחו יותר מענקים. זה מה שראינו אצל המפיץ הוותיק, מפיץ A, שקיבל מענק על סטאר פריים. הטבלה הזאת היא גם לוותיקים וגם לחדשים, כאשר המצורף שעלה דרגה הוא חדש. אם אני היום ליטל בחודש ההצטרפות שלי, הצטרפתי ביולי או ביוני, אני בחודש ההצטרפות שלי פלוס חודש ראשון, ואני עולה לדרגת סטאר פריים, אז גם אני עצמי ליטל, וגם המעניק חסות שלי, נקבל 180 שקל מענק זינוק מהיר. שוב, זה גם לוותיקים וגם לחדשים, כאשר המצטרף הוא חדש, אני ליטל הצטרפתי או ביוני או ביולי, חודש ההצטרפות פלוס חודש אחד, או שיולי פלוס אוגוסט, ואני עולה לדרגת סטאר פריים בתוך החודשיים האלה, אז גם אני ליטל וגם המעניק חסות שלי מקבלים מענק של 180 שקלים. בדיוק אותו דבר בכל העמודות האחרות פה, תסתכלו, רק יותר חודשים. אם אני ליטל בחודש ההצטרפות פלוס 3 חודשים עליתי לסטאר עילית, מענק בסך 350 שקלים, גם לי וגם למעניק החסות שלי. אם עליתי בתוך 6 חודשים פלוס חודש ההצטרפות, אז יש לי מענק בסך 700 לדרגת אייס, מענק בסך 720 שקלים גם לי וגם למעניק החסות. לא צריכה להקריא פה את כל העמודות. זה הזינוק מהיר שהוא פתוח לכולם עבור חדשים שעולים דרגות. החלק העליון זה רק לחדשים. בחודש ההצטרפות פלוס 3 חודשים הראשונים, זאת אומרת היום אני ליטל או A שהראינו קודם, רק הצטרפתי עכשיו ביולי או ביוני או במאי, חודש ההצטרפות פלוס 3 חודשים, על כל לקוח מועדף שאני מצרפת עם 100 PV, אני מקבלת מוצר במתנה, ועל כל בעל עסק עצמאי שאני מעניקה לו חסות ורכש ב-250 נקודות, אני מקבלת 180 שקלים, רשום פה זיכוי לקבלת מוצר, אבל זה זיכוי לכל דבר, זה כסף שנכנס לחשבון, אחרי זה גם אפשר לפדות אותו, אז 180 שקלים על כל מצורף בעל עסק עם 250 נקודות, כמובן גם לי צריך להיות 250 נקודות, ומוצר מתנה על כל לקוח מועדף עם 100 נקודות. זה רק למצטרפים חדשים, אני היום מצטרפת חדשה, יש לי מהיום חודש יולי, יולי, אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, עד סוף אוקטובר אני אקבל את שתי השורות, את שני הדברים שלמעלה, מוצר בחינם וזיכוי לקבלת מוצר. את הלמטה, גם בעוד 10 שנים, אם אני מצרפת אנשים שעלו לסטאר פריים, אני יכולה לקבל את הבונוס זינוק מהיר. זה זינוק מהיר, זו תוכנית נהדרת, יש מקומות שמשתמשים בזה, שמקבלים המון כסף, מצרפים אנשים, מקדמים אותם בדרגות,
ובעצם מקבלים גם על הצירוף, גם על הדרגות, ועל הדרגות כמובן, כמו שאמרנו, גם החדש מקבל וגם מעניק החסות. תוכנית נהדרת להתחיל את העסק במהירות ועם הרבה כסף. תוכנית התמריץ של תמרד. תוכנית התמריץ בעצם מדברת איתנו על, אני אעבור רגע שקופית, על להחליף את הסופר. לא את כל המוצרים שאתם רואים פה יש כרגע, אנחנו בעצם מחליפים את הסופר, רוכשים מוצרים שאנחנו בכל מקרה צריכים, יש מוצרים שאנחנו לוקחים בנוסף, יש מוצרים שמחליפים בעצם, חומרי ניקיון, שמפו, משחת שיניים, דברים שאנחנו בכל מקרה צורכים, ואנחנו שומרים על התמדה של רכישות. מה בעצם נותן את ההתמדה של רכישות? התמריץ הזה הוא כמו בונוס נוסף שנותן לנו לרכוש מוצרים בנקודות. נקודות תמריץ לפי הטבלה המצורפת, יש כאן טבלה, ובכל חודש צריך רצף, בכל חודש יש לנו מינימום של 150, נכון? דיברנו על PV, שזה הניקוד כולל לקוחות, לקוחות מועדפים, אז פה רשום PPV, למה? PV זה פרסונל בעצם ווליום, זה הניקוד האישי, ו-PPV, יש לנו בעצם את ה-PV, את הניקוד האישי, ויש לנו את ה-PPV, שזה בעצם הניקוד, לא הניקוד האישי פלוס הלקוחות, לקוחות מועדפים, זה בעצם הניקוד האישי רק שלי, רק הרכישות הבאמת אישיות שלי, בלי הלקוחות ולקוחות מועדפים. אז בכל חודש המערכת בודקת כמה רכישות שלי בלי לקוחות היה, ואם יש לי במינימום 150 נקודות, אז אני מקבלת לפי הטבלה, לפי התקופה והניקוד. אם אני בחודשים ראשון עד שלישי, ויש לי בין 150 ל-249 נקודות שאני רכשתי אישית, אני מקבלת 65% החזר. אם רכשתי מעל 250 נקודות אישיות, אני מקבלת 75% החזר. וככה לפי הטבלה. עכשיו, התחלתי היום ביולי, עד נובמבר רכשתי כל חודש, אני כבר בחודש הרביעי, אני עומדת על 70% או 80, או לפי הניקוד שיש לי בטבלה, ועכשיו החודש לא רכשתי מספיק. התוכנית נעצרת, ויש לנו בעצם גרייס, יש לנו תקופת חסד, עצירה של חודש אחד, פעם בשנה, שאנחנו יכולים לדלג ולא, בעצם לא לעמוד בתנאים. פעם בשנה, חודש אחד, שאפשר לדלג. אם עשינו יותר, זאת אומרת דילגנו על יותר מחודש אחד, התוכנית נעצרת בעצם, הנקודות מתאפסות, ואנחנו כשנתחיל, עכשיו ביולי לא הייתי פעילה, וזו הייתה פעם שנייה, באוגוסט שאני אחזור להיות עם אותם נקודות מעל 150, זה יתחיל לספור לי את החודשים מחדש. זאת אומרת, הייתי מעל 150 עד 249, חודש ראשון עד שלישי, ואני אקבל את ה-65% החזר, ושוב, זה לא כסף, זה נקודות, המקסימום רשום פה, תראו למטה, מקסימום נקודות 500, אז אם עכשיו אני כל חודש קונה ב-1000 PPV, נקודות אישיות, ה-500 זה המקסימום שאני מקבלת, וה-500 האלה הם 500 נקודות לצורך רכישת מוצרים, לא במחיר הרגיל שלהם, אלא במחיר של התמריץ. אז למשל פורצ'יין שעולה 72 שקלים, אז המחיר שלו בתמריץ הוא 720, זאת אומרת זה נותן לי, אם אני לוקחת את התוכנית נקודות תמריץ, זה נותן לי כאילו עוד 10% נוספים. אז בעצם אני קונה עוד מוצרים בנקודות שאספתי, והבסיס לתוכנית הזאת, גם ללקוחות מועדפים וגם לבעלי עסק, זה התמדה. לכל חודש ניקוד רציף, ועוד הטבות, עוד הטבות. אני אראה בהמשך גם איך אפשר להיכנס בעצם ולקנות עם הנקודות תמריץ האלה, איפה באתר. אז יש פה את כל ההסבר, את העלון הזה אפשר לראות באתר, אני גם תכף אראה איפה רואים את העלון ואת כל הדברים שלנו באתר החברה. זה בעצם החלפת סופר שדיברנו, זה גם עלון שאפשר לראות.